שלום לכולם, ימים קשים, ימי מלחמה, אנחנו בתקופה מאוד מאתגרת שמלווה בהרבה חרדות, חששות, לחץ, בעיקר חוסר אונים. חלק מהלחץ בעצם נובע מזה שאנחנו לא באמת יודעים כמה זמן תימשך התקופה הזאת, ואנחנו שואלים את עצמנו איך נשרוד את התקופה גם מבחינה כלכלית. הכנסות של רבים מאיתנו נפגעו, בין אם אנחנו שכירים ובין אם אנחנו עצמאים, אבל בפודקאסט היום אנחנו נדבר בעיקר לבעלי ובעלות עסקים, אבל אני בטוחה שגם שכירים יוכלו להתערם ולקבל פה הרבה מהעצות ומהתכנים שנדבר עליהם כאן היום. אז קודם כל אני רוצה להגיד שלום לשרית ולאורטל, שתכף תציגו את עצמכם. מה שנדבר היום זה בעצם איך ניתן בימים האלה להקל על תזרים המזומנים שלנו בבנק, ומה קורה, מה יש ביכולתנו לעשות, בין אם ההכנסה שלנו נעלמה לחלוטין, לא קיימת, ובין אם היא נפגעה. אז אני רוצה להתחיל איתך, אורטל, אני אשמח שתציגי את עצמך ככה במשפט. אז שלום לכולם, שמי אורטל ברוך, אני הבעלים של באור חיובי, ייעוץ משכנתאות ופתרונות מימון, ואני אשמח לסייע. יופי, אז ככה אני אשמח שתתחילי, זאת אומרת שתשתפי אותנו כיועצת משכנתאות בכל מה שניתן לעשות בימים האלה, שקשור למשכנתה שלנו, ואיך באמת, איך והאם ניתן להקל בימים האלה בהקשר הזה של המשכנתאות. אוקיי. אז כולנו יודעים שבנק ישראל יצא באיזשהו מתווה שבא לסייע בתקופה הזאת במשכנתאות, בהקפאות, או מבין שהציבור נכנס לאיזושהי מצוקה. עכשיו הוא חילק את זה לשני חלקים, מתווה אחד מיועד בעצם לכל מי שהוא תושב עוטף עזה, עוטף ישראל, מפוני הצפון וכולי, ויש את יתר האוכלוסייה. הבנקים, כל אחד בפני עצמו, יצא עם מתווה נוסף, כל אחד לפי מה שהוא יכול לתת, ולבנק פועלים ל3 חודשים, 6 חודשים וכולי, אבל יש את ההטבות שניתנות ליתר האוכלוסייה, ומאוד חשוב לי לשים את הדגש, שההטבות שנתנו לעוטף עזה ולמפוני הצפון ולנפגעים, זה לא אותם הטבות שניתנים גם ליתר האוכלוסייה. וחשוב לשים לב להבדלים, מה כן אפשר לתת לכם ומה אי אפשר לתת לכם, מה כולל ריבית ומה לא כולל ריבית. אז אני חילקתי את זה לשני חלקים, והיום אני אשים דגש על יתר האוכלוסייה, לא רק אלה שנמצאים בעוטף, שלהם מגיע הטבות נוספות. וחשוב מאוד לשים לב איפה אתם נמצאים במפה, איזה הטבות מגיעות לכם, מה ההחזר החודשי שיהיה לכם אחרי שתקפיאו את המשכנתה, מה ההבדל למשל בין הקפאה מלאה, שבה אתם לא משלמים את הקרן והריבית, לבין הקפאה חלקית שאתם משלמים רק את הריבית. האם אתם יכולים לא לשלם את הריבית או כן לשלם את הריבית, זה דברים מאוד חשובים. אתם צריכים לשים לב שכשאתם מקפיאים באופן מלא את המשכנתה, ואתם לא משלמים קרן וריבית לתקופה נניח של 3 חודשים או ל6 חודשים, ביום שאחרי ההקפאה ההחזר החודשי עלול לעלות לכם. ולכן חשוב שתשאלו מה יהיה ההחזר החודשי אחרי ההקפאה, והאם ניתן לפרוס את זה לתקופת ההקפאה, כדי לא לגרום להחזר החודשי לעלות. שאלה נוספת שתשאלו, כמה זה יעלה לכם? כמה זה יעלה לכם בסוף התקופה מבחינת הריבית הכוללת? האם זה יעלה יותר? האם אפשר לעשות דברים נוספים? אז לפני שאתם רוצים להקפיא את המשכנתה או את ההלוואות, או כל דבר אחר, פשוט תתייעצו ותשאלו את כל השאלות, כדי שלא תיפלו בין הכיסאות. לא לכולם מגיעה ההטבה הזאת, ויש הטבות שמתחלקות למעגל ראשון ומעגל שני במלחמה. והכי חשוב, הטלפון שלי זמין, ללא עלות, תתקשרו ותשאלו, כי יש המון פרטים שאתם פשוט לא יודעים, וכדאי לשאול, ולהציל לפחות את הכסף שלכם, גם בתקופת ההקפאה, ואולי אפשר אפילו למחזר בתקופת ההקפאה, ולגרום למשכנתה לא לעלות לאחריה, אולי אפשר לעשות דברים אחרים. אז לפני שאתם רוצים להקפיא, פשוט תשאלו ותתייעצו. אוקיי, זה מה שיש לנו. שאלה לגבי הבנקים. הבנקים בעצם כל אחד מהם מציע משהו אחר, הם כולם מציעים אותו דבר, את יכולה להתייחס קצת גם לזה?
בנק ישראל בא במתווה מאוד מאוד כולל של 3 חודשים, הבנקים בעצם סופגים את הריבית לכל תושבי עוטף עזה ומפוני הצפון והנפגעים, וליתר האוכלוסייה, זה לא בדיוק הטבה, אלא בעצם אפשר להקפיא את המשכנתא על בין 3 ל6 חודשים, אבל זה כן יעלה לכם בקרן וריבית, וחשוב להבין שאפשר להקפיא גם חלקית את המשכנתא, ולא לספוג ולשלם רק את הריבית, כדי לא לספוג את העלייה. בנק פועלים למשל, משלם לתושבי העוטף 3 חודשים, הוא סופג על עצמו רק לתושבי העוטף מ-0 עד 7 קילומטר, ליתר האוכלוסייה ההקפאה היא פשוט רגילה והיא לא כוללת. לא כלולים בפנים עוד הרבה ערים, ומאוד מאוד חשוב שתשימו לב האם אתם כלולים או לא כלולים. לגבי בנק דיסקונט, הוא משלם עבור העוטף 6 חודשים, וליתר האוכלוסייה עדיין זה הקפאה רגילה. לשלם אחר כך? מה את שואלת? אני אומרת, הלקוח שהקפיא שבנק דיסקונט משלם לו לחצי שנה, זה אומר שהוא משלם במקומו את המשכנתא והוא לא יצטרך אחרי זה להחזיר את זה באיזושהי דרך? הוא יחזיר את אותו החזר קרן וריבית שהוא יחזיר לפני כן, רק הוא לא יספוג את הריבית דריבית שתהיה, את העלייה שתהיה אם הוא לא היה גר בעוטף. כלומר, למשל, יתר התושבים... כן, יתר התושבים עלולים לספוג פה עלייה בהחזר החודשי מאוד משמעותית, וחשוב להבין מה עושים ביום שאחרי, האם כדאי למחזר, האם כדאי לפרוס, האם כדאי לעשות משהו כדי שההחזר החודשי לא יעלה ולא יקפוץ גבוה מדי. אז זה מאוד חשוב לשים לב לפרטים. כל בנק נותן את המעטפת שלו. כל הדברים האלה שאת מציינת פה בעצם מאוד רצוי להתייעץ גם לפני שבעצם עושים איזשהו... מאוד מאוד חשוב להתייעץ, לשאול ולהבין את הפרטים הקטנים. כי לפעמים הפתרון הוא לא דווקא להקפיא, אלא אפילו למחזר, או לפעול בדרכים אחרות כדי באמת לעזור ולסייע. ויש גם מקרים של הקפאת הלוואות, אז גם פה אני ממש מסייגת את זה ואומרת, לא כל כך כדאי להקפיא הלוואות, יותר כדאי לבחון גם איחוד הלוואות או מחזור, או לעשות דברים נוספים, שלא יחמירו איתכם לאחר ההקפאה. כי כשאתם מקפיאים, בעצם אתם מכניסים הלוואה בתוך הלוואה של קרן פלוס ריבית, ואז אתם עלולים בעצם לשלם ריבית דריבית, ולהקפיץ את ההחזר החודשי ואת העלות הכוללת שתשלמו עד סוף תקופת ההלוואה. אז מאוד רצוי לבדוק גם אופציות נוספות. אוקיי, תודה אורטל. אז ככה נעבור אלייך שרית, אשמח שתציגי את עצמך. אז שלום לכולם ונעים מאוד, שמי שרית פניזל ואני סוכנת ביטוח ומתכננת פרישה, הבעלים של זיו ביטוח ופיננסים. אוקיי, אז שרית, איך את מבחינתך יכולה ככה לעשות לנו סדר ולומר לנו איך אנחנו יכולים בימים האלה, בכל הפן של הביטוח, בעצם להקל בימים האלה על תזרים המזומנים שלנו, האם זה ניתן בכלל? אז כן, בהחלט, תראו, להיות עצמאים זה מאתגר, תמיד, ובימים אלה ימי מלחמה זה מאתגר כפליים, אנחנו נמצאים בחוסר ודאות לגבי הכנסות שלנו, הנוכחיות והעתידיות, וישנם מספר פעולות שאנחנו יכולים לבצע על מנת להקל על התזרים ולא לפגוע למעשה בכיסוי הביטוחי שיש לנו. אז נתחיל עם עניין הפנסיה. עצמאים שמפקידים לפנסיה, ניתן לבצע הקפאה של התשלומים של הפנסיה עד 5 חודשים ללא פגיעה בכיסוי הביטוחי. כלומר, הכיסוי הביטוחי והוותק יישמר, הדבר היחידי שאנחנו מקפיאים למעשה זה את התשלומים עצמם. מעבר ל5 חודשים צריך לעשות ערכת ביטוח שהיא למעשה הסדר ריסק זמני, שבו אנחנו מבקשים מקרן הפנסיה לעשות לנו הסדר על מנת לשמור על הוותק שקיים בקופה, ואת העלויות של הכיסויים הביטוחיים שקיימים בקרן הפנסיה, שזה פנסיית שאירים ופנסיית נכות, העלות של הכיסויים האלה התקזזו מהצבירה שקיימת, וזאת על מנת לשמור על הרצף הביטוחי. אז בשלב הראשון ניתן להקפיא תשלומים עד 5 חודשים, אוקיי? לעניין קרן ההשתלמות, עצמאים שמפקידים לקרן השתלמות, אז קרן השתלמות אנחנו יודעים שזה אפיק ההשקעה הכי טוב שיש, וזו הטבה מיסויית מעולה, אבל אם כרגע אין ביכולתנו להמשיך להפקיד, אז אנחנו יכולים לעצור את ההפקדות
ולהמשיך להפקיד כשהעסק יחזור לשגרה, שתזרים ההכנסות יעלה ויחזור להיות כפי שהוא היה. לעניין כיסויים ביטוחיים כמו ביטוח חיים, אובדן כושר עבודה, ביטוחי בריאות, הדברים האלה אי אפשר להקפיא אותם. המונח הקפאה לא קיים, אם מקפיאים זה למעשה מבטלים, ולכן חשוב מאוד להמשיך לשלם את זה, לא לבטל, כי יש המון שינויים שחלו, ויש גם שינויים במצב הרפואי שלפעמים קורים, ואז אם אנחנו מבטלים אנחנו לא נוכל אחר כך להחזיר את זה. לכן חשוב לשבת עם סוכן הביטוח, לראות ולהסתכל איפה אפשר לצמצם, אולי אפשר להקטין סכומים, אולי אפשר לבקש הנחות זמניות, על מנת להמשיך לשמור על הכיסויים הביטוחיים האלה, כי הם הכרחיים. דבר אחרון שאנחנו יכולים לעשות זה את כל הנושא של חסכונות פיננסיים, כמו קופת גמל להשקעה, או פוליסת חיסכון, או חסכונות שאנחנו עושים בבנק, את זה אפשר לעצור, כי אלה דברים שתמיד אפשר להמשיך להפקיד אותם אחר כך. אז נכון, הם יפגעו בצבירה שאנחנו נצבור בהמשך, אבל הם לא יפגעו לנו בכיסוי ביטוחי, הם לא יפגעו לנו ברצף הביטוחי שקיים לנו בכיסויים ביטוחיים, הם למעשה חיסכון טהור, אז זה אפשר לעשות. אז 3 דברים חשובים, פנסיה, עצירת הפקדות עד 5 חודשים, עצירת הפקדות של קרן השתלמות, ועצירת הפקדות לחסכונות פיננסיים. ואני מאחלת לנו שנמשיך ונחזור לשגרה טובה, לימים שקטים, ושהעסק שלנו יחזור לקדמותו וימשיך לצמוח. אמן, אמן. אני רוצה לשאול אותך לגבי קרן השתלמות, אמרת שאפשר להקפיא גם קרן השתלמות, תשלומים לקרן השתלמות, האם אפשר גם בעצם להקטין רק את ההחזר, כאילו את ההפרשה? גם להקטין, אפשר להקטין למינימום, ותמיד אפשר, זאת אומרת, קרן השתלמות תמיד אתה יכול להגדיל, אתה יכול להקטין, יש תקרה שמעבר אליה אתה לא יכול להפקיד, אז בהחלט אפשר גם להקטין את ההפקדה. זה גם אופציה, לא חייבים להקפיא לגמרי, אלא אפשר גם בעצם רק להקטין. נכון. אוקיי, מעולה. אז תודה שרי. אז אני רוצה לדבר על כמה דברים שאפשר לעשות בהקשר של כלכלת המשפחה, בהקשר הזה של איך להקל על התזרים מזומנים, והדבר הראשון החשוב הוא בעצם לבנות תקציב לשעת חירום, לימים האלו של המלחמה. איך נעשה את זה? אנחנו פשוט ניקח את דף חשבון הבנק שלנו ואת פירוט כרטיסי אשראי, נעבור על כל ההוצאות שאנחנו משלמים היום, בין אם זה הוצאות קבועות ובין אם זה הוצאות משתנות, ופשוט נבדוק שהמטרה היא בעצם לראות באיזה הוצאות היום אנחנו יכולים לחסוך, ובאיזה הוצאות שאפשר לוותר שהן לא הכרחיות לימים האלו. היום ההוצאות מן הסתם של בילויים, או חופשות וטיולים, וחופשות בחו"ל או בארץ, מן הסתם אין לנו כיום את ההוצאות האלה. הוצאות שקשורות לילדים, אם זה חוגים שהם לא הולכים, אז אנחנו לא נשלם. צהרונים, יש כאלה שלא שולחים את הילדים לצהרונים, והם כן עובדות מהבית, וכן מסוגלות כאילו לטפל זאת אומרת שהילדים יישארו בבית, אז גם את זה ניתן לחסוך. בקיצור, לעבור על כל ההוצאות ולראות מה אנחנו יכולים לצמצם, כשבעצם מה שאנחנו צריכים לבדוק זה בעצם את הפער שיש בין ההוצאות וההכנסות, ולראות כמובן אם ההכנסות שלנו נפגעו או לא. יש כאלה משפחות שנפגעו יותר ויש פחות, שכירים שעובדים כרגיל אז מן הסתם לא נפגעו, אבל עצמאיות או עצמאים שכרגע ההכנסה שלהם נפגעה, חשוב מאוד לדעת מה הפער בין ההוצאות להכנסות, ובמידה ונוצר פער שלילי, עכשיו לחשוב איך אנחנו יכולים לסגור את זה, ואני אתן פה מספר אפשרויות. אפשרות ראשונה זה לבדוק אם יש לנו חסכונות ששמרנו בצד לזמן חירום, זה בדיוק הזמן שאנחנו נמצאים בו, אנחנו בזמן חירום, וזה הזמן להשתמש בחסכונות האלה בימים האלו. עכשיו לא חייבים אגב להשתמש בכל הסכום של החיסכון, אפשר אחרי שבנינו את התקציב והבנו כמה חסר, אפשר לחשב את הסכום שאנחנו צריכים ולמשוך רק את הסכום הזה. אגב, הרבה מאוד בנקים היום מאפשרים שבירת חסכונות ללא קנסות, אז תנצלו גם את העיתוי הזה ותשתמשו בזה. דבר נוסף, אנחנו הרבה פעמים מפקידים, מעבר למה שצרית אמרה לפנסיה ולקרן השתלמות, אנחנו מפקידים גם הרבה פעמים לתוכניות חיסכון, אם זה לבלת"מים או אם זה לחסכונות אחרים. גם פה
אפשר לעשות הפסקה, אפשר להפסיק להפקיד בחודשים האלה, בחודשים שאנחנו צריכים באמת לעשות חישובים של כל שקל שעכשיו אנחנו מוציאים, אז פשוט לעשות הפסקה עם זה. דבר נוסף שנכון, אורטל, דיברת על הקפאה של משכנתאות וגם של הלוואות, אז גם פה בעניין הזה, גם פה תבדקו באמת מה ההשלכות, במידה ואתם בוחרים ללכת לכיוון הזה של הקפאה, תבדקו מה ההשלכות, כי הבנק לא נותן לנו מתנות, זה לא בחינם, אנחנו נצטרך להחזיר את זה, וחשוב מאוד לוודא שאנחנו מבינים מה ההשלכות וכמה נצטרך לשלם אחרי ההקפאה. דבר נוסף, אחרי שגילינו את הסכום שבעצם חסר לנו היום בתזרים שלנו, פשוט אם אין לנו ברירה אחרת, אנחנו נשקול לקחת הלוואה לחודשים הקרובים, לחסות את החודשים הקרובים. הלוואה רגילה, הלוואת בנק רגילה, והיום הבנקים קצת יותר מתחשבים בנו מאשר מה שהתחשבו לפני כמה חודשים, לפני פרוץ המלחמה, ונותנים ריביות קצת יותר טובות, ולכן זאת גם אופציה היום לקחת הלוואה לחודשים הקרובים. דרך אגב, אפשר כמובן גם לבדוק דרך קרן השתלמות או קרן פנסיה, אם ניתן לקחת הלוואה גם מהם. ודבר אחרון שאני רוצה לתת כרעיון מה לעשות כדי להקל, זה בעצם לחפש דרכים נוספות להגדלת הכנסה, אוקיי? כאילו, נכון, אנחנו צריכים לפעמים לצאת קצת מאזור הנוחות ולחשוב על דברים חדשים, בטח כעצמאים, לבוא אבל עם ראש פתוח ולבוא ולחשוב מחוץ לקופסה וכן לחשוב על דברים נוספים. אגב היום גם בעניין החקלאות שיש הרבה מאוד מתנדבים בתחום הזה, אני יודעת שיש גם היום כאלה שמציעים את זה בשכר, אז אם אין ברירה אפשר גם ללכת לכיוון הזה. בכל מקרה אנחנו מתקרבות לסיום, אז אני רוצה לומר רק שבאמת למרות שהרבה פעמים הדבר האחרון שבא לנו לחשוב עליו או להתעסק איתו זה כסף והתנהלות כלכלית, אבל ממש חשוב שנבין שהתקופה הזאת היא תשפיע עלינו כלכלית, היא כבר משפיעה עלינו כלכלית וכדאי מאוד שנערך בהתאם, וזהו, ופשוט נצלח את התקופה הזאת כמה שיותר טוב. אז אני מקווה מאוד שנתרמתם מכל מה שנאמר פה, ואני רוצה להודות לכן שרית ואורטל, ובאמת בתקווה לימים טובים ורגועים, ובאמת שכל השבויים שלנו והחיילים שלנו יחזרו בשלום. ועם ישראל חי, ויחד חי, ואנחנו ביחד ננצח. אז תודה לכן.